רוני רימון וליאור רוטברט, יועצים אסטרטגיים. עברנו יום מאוד מורכב בתקשורת הישראלית בכלל, גם הציבור צריך לומר, הרבה שמועות שרצו בוואטסאפ, הרבה חששות, במיוחד אחרי ההודעה שיצאה אחר הצהריים, לקראת אותו נאום דרמטי שלא ידענו את תוכנו במשך שעות. אני לא רואה בזה שום בעיה. זאת אומרת, אתה לא יכול לא להודיע כלום, ופתאום בשעה 8, פתאום מופיע ראש הממשלה, ואז, אם אתה מדבר על פאניקה ציבורית, אז כולם מתעלפים, אוקיי? או לפחות חלקים ניכרים. אין מה לא, לעשות. רוני, אבל כשאתה בא אחרי יום ששמעת על ישיבת קבינט דחופה, שבא אחרי תקיפה מאוד רחבה בסוריה, אז אתה אומר, כל מה שנשאר לראש הממשלה זה, תכף הוא מכריז על מלחמה. לא מכריזים על מלחמה בשעה 8 בנאום שמתוכנן מראש. קודם כל יורים, אחרי זה מכריזים. אוקיי, בוא נעשה סדר. ולכן, ברגע ש... וגם אחרי זה הפרשנים כבר ידעו בדיוק מה הולך להיות, והתחילו לדבר על זה שהולכים להראות מסמכים של האיראנים. בקיצור, אני לא שותף לקטע שבו הייתה פה איזושהי טעות מטעם משרד ראש הממשלה ואנשיו, שלא ידעו את העם מה הולך להיות בשעה 8 בערב. עובדה שהדליפו לפחות לעיתונאי אחד ואולי גם ליותר, מה פחות או יותר הולך להיות. אז העם היה קצת בחששות, אנחנו, אתה יודע, זה מדינת ישראל, מתרגלים לזה. לראות, אתה קונה את ההסבר הזה? אני חושב שנתניהו בכוונה עשה איזשהו בילדאפ ויצר מתח וציפייה, והוא ידע שהוא בא לתת הופעה יוצאת מגדר הרגיל, כמו שהוא תמיד יודע, פרזנטור, רטוריקן נפלא. אנחנו עדיין לא יודעים... המתח הזה שנבנה במהלך היום, זה חלק מהשואו שראינו בשמונה בערב. זה חלק, זה הכל מתוכנן, זה כבר... אני אומר שמסיבת העיתונאים הזו יודעים כבר ימים, זה לא שזה היום... זה... אנחנו יודעים שאתמול טראמפ ונתניהו... כן, אמרנו קודם השר יריב לוין, זה לא החלטה שהתקבלה מהרגע לרגע לקיים את האירוע הזה. זה תוכנן, המצגת הזו עבדו עליה הרבה זמן, למרות שהיא נראתה פרטצ'ניקית לחלוטין. למה פרטצ'ניקית? לא, אני בכל ההופעה הזו של סטיב ג'ובס, של הרצאה טד, שנתניהו עושה באמת בצורה יוצאת מגדר הרגיל, לי קצת חרה האלמנטים הטכניים האלה. תגיד, נתניהו זה האיש שצריך הופעות על שמו של מישהו אחר? האיש הוא הופעה ותופעה בפני עצמה? אוקיי, אז סטיב ג'ובס כבר לא יכול ללמוד מנתניהו, אבל ההופעה, המסרים, התוכן, הביטחון העצמי הרב שהוא זה, גם איך הוא מדבר לקהלים, איך הוא דיבר לקהל הישראלי בצורה שהיא קונה אותו לחלוטין, איך הוא דיבר אל טראמפ בצורה שתואמה בוודאות לפניכן, אנחנו עוד לא יודעים מה זה אומר מבחינת האירופאים, וזאת אחר כך תהיה היכולת שלנו לתת ציון. רק אחרי שהאירופאים יקבלו החלטה, אנחנו נדע אם יש כאן פרסה או הישג יוצא מגדר הרגיל. עד אז יש כאן סימן שאלה שהוא מאוד מאוד גדול. למה אתה לא מסוגל לרגע, רוני, למה אתה לא מסוגל לרגע להישאר רק בהופעה של נתניהו, שזה עוד אחת מההופעות הבאמת הבלתי נשכחות שלו? אתה יכול לא לעוד את נתניהו או ההפך, אבל אי אפשר להתווכח עם הכישורים האלה. על זה בכלל אין ויכוח, שההופעה היא יוצאת מגדר הרגיל. אמרתי, הביטחון, המסרים, הדרך שבה הוא יודע לתת נתונים, אבל לא יותר מדי, לא בלהמיס, הוא יודע איך לתת... הוויזואליה כן. הייתה נהדרת, אפילו הקטע ששם הוא מסיר את הלוט ורואים את הדיסקים ואת הקלסרים, שאני משוכנע שזה חומר לארץ נהדרת, לא פחות מזה, עדיין יצר מומנטום יוצא מגדר הרגיל. על זה כבוד גדול. אוקיי. כשאתה עושה מסיבת עיתונאים, אתה לא עושה את זה כדי שבישראל ימחאו לך כפיים, אתה עושה כדי לשכנע את מנהיגי אירופה, את המעצמות שם. זה עוד תהליך ארוך. קודם כל אני מתפלא עליך, בתור איש, מותר לי להגיד שאתה נוטה לשמאל? אני מעדיף להיות במרכז. אוקיי. נוטה למרכז. בימין אתה לא? בימין לא קיבלו אותי. אוקיי, ובכל אופן זכית להיות מוזמן לערוץ 20, אז תגיד תודה. רוני, אנחנו תמיד שמחים לארח את ליאור דוט. לא, אין לי בעיה. חבר ואורח קבוע שלנו. אתם רוצים לדעת מה יריב חושב. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד לך זה דבר אחד. אם אתה חושב שההופעה הזאת, בנוסף לעובדה שנתניהו כל השנים נלחם נגד איראן, ואי אפשר לקחת את זה ממנו, אתה חושב שאין בזה שום אלמנט שהוא חשב, שלפחות עבר במוח האחורי שלו, שבסקר הקרוב זה יוסיף לו עוד 5 מנדטים, אז אתה טועה. אוקיי? זה ברור שזה ככה. לא חושב שהוא עשה את זה בגלל זה, אבל להגיד לך שהוא התעלם לחלוטין. עכשיו אני רוצה להגיד לך שמה שאתה אמרת קודם, זה לא חוכמה. זאת אומרת, אתה הולך לאיזשהו מהלך ואתה עושה, אתה אומר, רגע, בוא נראה מה התוצאה ואז נראה אם זה היה טוב או לא.
אני חושב שהיום צריך להגיד אם זה טוב או לא, ואני אומר לך שלפי דעתי, לפי דרכו של נתניהו, שכבר שנים נלחם נגד הגרעין האיראני, זאת הייתה הופעה יוצאת מהכלל, ודרך okay. אגב, גם כשהוא דיבר אנגלית, הוא דיבר לא לקהל, גם לקהל האמריקאי, כי שידרו את זה בשידורים ישירים, אני ראיתי את ההופעה ב-CNN. בשידור חי. וגם ב-CNN זה היה בשידור חי. הוא עשה את זה כדי להרשים את הישראלים שהוא מדבר אל אומות העולם, והוא עשה את זה טוב, מצוין. טוב, לא, התייחסות שלך בנך לעניין הפוליטי, כי גררתם אותנו לשם, מה לעשות, כן. לא, אני אתן נקודה אחת שכן מפריעה לי בכל ההופעות הפומביות של נתניהו, שהוא לא מאפשר לשאול שאלות. אני חושב שראוי גם באירוע כזה מרשים בכל סטנדרט, החל מהמודיעיני וחלה במצגת שלו, חשוב לתת גם לשאול שאלות וגם להביע עוד עמדות וכולי. אני חושב שרק הזמן יגיד לנו עד כמה זה היה מוצלח. אני משוכנע שראש הממשלה שלנו לא חושב רק על הסקר שהתפרסם ביום שישי, אלא הרבה מעבר לכך. טוב, הוא גם חושב על עוד דבר, דרך אגב. הוא חושב על עוד דבר. טוב, תשאירו משהו לאחר כך, אנחנו עוד כאן.